אני מזמין את יוסף פריאל, חוקר הזמר העברי, פרשנות המקרא בזמר העברי, מלמד אצלנו בלימודי יסוד ביהדות קורסים על התורה, הנביאים, ספרים ההיסטוריים במקרא. ההרצאה המוזיקלית שלו תהיה דמותה של רחל אמנו בזמר העברי. בבקשה. מאמץ גדול גם בארגון הערב הזה. אתה רוצה להודות לכל אנשי הצוות של המחלקה שעמלו פה על הקמת הערב הזה, וגם אישית להודות לדוקטור קויפמן שהחזירה אותי למורתי האהובה 23 שנים אחורה. תודה רבה. טוב, כפי שאמרנו, זו לא תהיה הרצאה רגילה, זו נקראת הרצאה מוזיקלית. זה אומר שלומדים, אבל לומדים בעזרת שירים. כלומר, אנחנו נדבר מעט, ניתן לשירים, ומי שישאל, אין מי שישאל, מי שתשאל, ומה עם ספירת העומר, אז אני לא ארחיב בתשובתי, רק אומר שיש דעות שמתחילות רק מהלילה, אנחנו עדיין לא בצאת הכוכבים, את האבלות. יש כנראה גם, אני גם רב, יש כנראה גם קצת טעות במנהגי האבלות המוגזמים שהנהגנו על עצמנו בספירת העומר, ומי שירצה להזמין שיעור על זה, אז אני אשמח לבוא. אנחנו עוסקים בדמותה של רחל אמנו בזמר העברי. זכתה רחל אמנו למה שלא זכו שאר האימהות, שהיא מתוארת מנערותה, בגרותה, ואפילו אחרי מותה אנחנו מתייחס אליה. האחרות, אנחנו לא יודעים עליהן כמעט כלום, יודעים רק שהן אלה הערקות. אנחנו לא יודעים אבל מה קרה מעבר לכך ללאה בהמשך חייה, אפילו קבורתה לא מופיעה. גם רבקה חכמנו חפרו מתחת לאדמה כדי לספר לנו שהיא מתה, זה גם לא כתוב, זה רק מדרש. אבל רחל זכתה באמת בתיאור מאוד מאוד עשיר של חייה, וממילא גם בגלל מעמד מיוחד שהיא זכתה לו, ונספר עליו מיד, גם הזמר העברי הצדיע לרחל רבות רבות רבות. איך הכל התחיל? נפגשים על הבאר, אני לא רציתי להשמיע כרגע את השיר הזה, ואפשר לנצל את מאיר אריאל, שכרגע ציינו 20 שנה לפטירתו, שדרכו נזכר בסיפור של המפגש על הבאר. נפגשים שני בני הדודים שמעולם לא נפגשו, ובסופו של דבר, כתוצאה מן הפגישה הזאת, מוזמן יעקב לביתו של לבן, לביתה של רחל, ואז אחרי חודש של מפגש, של חיים משותפים, מציע יעקב, אהב אותך 7 שנים ברחל ביתך הקטנה, ולבן מקבל את ההצעה הזאת, ואז ויעבוד יעקב ברחל 7 שנים, והיו בעיניו כימים אחדים, ואהבתו אותה. לא יכול להיות. כי בדרך כלל, כשמחכים למשהו ומצפים למשהו, זה אמור להיות ארוך. ואכן, עלי מואר, זיכרונו לברכה, אפשר להפעיל את המוזיקה, עלי מואר, זיכרונו לברכה, אכן, הניח שזו הייתה הסיטואציה. אפשר לכבות את האורות אולי כשיש מוזיקה שיראו את ה... תדע לכי. תן ווליום. זהו מדליק המשואה, יהודה פוליקר. לא שומעים כלום. אז בפשטות הבין, כמו כולנו, עלי מואר, שאכן
מחכה ומחכה ומחכה, זמן ישתוך ושנה כמו יום תחלוף. וכמובן שזה לא נכון, זה בדיוק הפוך מה שהטקסט מתאר. אני הצעתי פעם הצעה שאולי באמת היו בעיניו כלים אחדים באהבתו אותה, פשוט כי הם עבדו ביחד בשדה. הרי מה היה המקצוע של רחל? ובעצם כשיעקב הגיע לשם, מה היה ההסכם שלו עם לבן? אהב אותך. פשוט יצאו כל יום ביחד למראה. לכן זה לא עבר כל כך, לא חשבתם על זה. בואו נתקדם. אפשר להתקדם, תודה. ובאמת, אבל עדיין, בלי החידוש שלי, בלי הרעיון המקורי אולי, באמת כל המשוררים תפסו את, מאוד חזק, תפסו את ההמתנה הזאת כהמתנה קשה מאוד. רחל המשוררת שעוד תשוב בהמשך, בשיר המאוד מפורסם, אתה מנצל גם אירוע היסטורי שאנחנו עדים לו השבוע שוב, עיין ערך פוליקר, קבלו המשך בסיפור של הסרטון הזה. השיר המפורסם הזה מסיים במשפט המאוד מפורסם, לא, אמרנו? כנראה שהטכניקה תנצח אותנו הפעם. אפשר לחזור? אחרון ימי אומרת רחל, כבר קרוב אליי, כבר קרוב היום של דמעות פרידה, אחכה לעד, עד יכבו חיי, אחכה לך עד יכבו חיי, כחכות רחל, לדודה, כמובן, בדו משמעות של תודה, הבן הדוד או האהוב על פי שיר השירים. בכל מקרה, רחל המשוררת כמובן ראתה גם את רחל כממתינה עד. אותה רחל גם כנראה המתינה להאהובה, לדודה, פרק זמן ארוך, הרי הם הכירו כבר על הבאר וכבר היה שם, סליחה על הסלנג, קליק בין שניהם, ומנצלת רחל את הדמות ההיא כדי לספר על עצמה, אני רחל, גם אני מחכה. יהיו כל מיני דודים בחייה שהיא חיכתה להם, שהגיעו או לא הגיעו, או היו של מישהו אחר, אבל בכל מקרה, ההמתנה המאוד מפורסמת עולה מן השיר הזה. לא סתם הבאתי את הביצוע של הסרטון הזה, אנחנו השבוע ניתן את פרס ישראל, לא אנחנו, המדינה תיתן את פרס ישראל לרונה רמון, זיכרונה לברכה. ראינו את הסיפור המאוד דרמטי הזה של המעבורת שהתפוצצה לפני שהספיקה לשוב לארץ. הסיבה שרונה מקבלת את הפרס אחרי מותה לצערנו, המעורבות של בעלה אילן, האסטרונאוט הישראלי הראשון שלא חזר, ובנה שנהרג אסף בצבא הטייס. בכל מקרה, האירוע שראיתם כרגע
הוא אירוע שנתנו לכל אחד מן האסטרונאוטים לקבל ברכה מכדור הארץ אל המעבורת, אל החלל. כל בת הזוג או המשפחה בחרה שיר שהאיש נמצא בחלל אוהב. שמעתם את המעבר בין ההקלטה שהגיעה ממכשיר הקשר של המעבורת, שאחרי זה עברה להקלטת האולפן ששמעתם. אגב, אני מסתכל על הגיל של האנשים, וכולנו גדלנו על השיר הזה, שרנו אותו ללא הרף. אם אתם זוכרים, זה מתקליט האלמותי של החלונות הגבוהים, יש לי למחירה 540 שקלים אחרי ההרצאה, תקליט ויניל של האספנים. כן, נתקדם. לא, הלאה, עוד אחד. אין לנו זמן לזה, תודה. אבל, אוקיי, בסופו של דבר, אכן מקבל יעקב את רחל, ומגיע הלילה הגדול, וקורה הדבר הבלתי אפשרי. ראי בבוקר והנה היא לאה. אגב, איך יכול להיות כדבר הזה? איך יכול להיות? בין אם עבדת שבע שנים, בין אם לא עבדת שבע שנים, שהוא לא יודע אם אני מצאת איתו בלילה. הסימנים לא כתוב, אבל שיקור ועייף אפשר. אתם שומעים אותי אגב בסוף? שומעים אותי? אני לא יודע מדרש כרגע, אני בזמר עברי ובמקרא. ותודה, וכנראה שהסיבה העמוקה ביותר והמשמעותית ביותר לאי הזיהוי נובעת מתוך מי שמכיר את התרבות הערבית עד היום. הייתם פעם בחתונה ערבית? אז ובכן, החתונה הערבית מתקיימת בהפרדה גמורה. כלומר, הגברים נמצאים החתן לאורך כל הלילה, והלילה הוא ארוך עד שנגמרת התחמושת, ולא הבנתם, והנשים מלוות את הכלה כל אותו הלילה, רוקדים בנפרד, משתכרים בנפרד, לא משתכרים בדרכנו, כי אסור להם אלכוהול, אבל הלילה הוא ארוך והיום הוא ארוך, ולקראת בוקר, או די מאוחר בלילה, וזה הולך ומחמיר עם השנים, אני גר באריאל ורואה את זה, פעם זה היה נגמר ב-9, היום זה נגמר ב-2 בלילה, לקראת בוקר מלווים את הכלה אל הבית שהחתן בנה לה. דמיינו, בנה לה כדעת הרמב״ם, דמיינו עולם עתיק, נטול חשמל, אחרי כל הלילה הארוך הזה, לגמרי יכול להיות שבתוך העייפות והמאמץ והחושך שקורה דבר כזה, במיוחד, וכאן כן ייכנס מדרש, חכמנו אומרים שהיו תאומות. כאן כן ייכנס מדרש, שהיו תאומות, כלומר הכל באיזשהו אופן דומה. וכאן גם מגיע הבוקר. ובכן, צועק יעקב אל בן דודו שהיה נראה מרשים מאוד עד עכשיו, נו, תתבייש. מה זאת עשית לי לו ברחל, עבדתי עם חבלה מרימיטלי, אני אומר, אני אעשה כן במקומנו, ואני מסכים. מלא שבוע זאת ורשי בטוב אומר, קצת מרקח את ליבנו ואומר שבוע, לא עוד שבע שנים, אלא הוא קיבל אותה עכשיו על בסיס התחייבות לעוד שבע שנים אחרות. וגם הטקסט מוכיח שזה נכון, שאכן ילדו ברצף ולא חיכה עוד שבע שנים כדי לשאת את רחל, ובעצם בתוך שבוע הוא נשא את שתיהן. אבל מערכת היחסים מאוד מאוד מתערערת בין שתי האחיות האלה. כי פסוק למד א', היה רשם כשנואה עליה ויפתח את רחמה ורחל עקרה, ותער עליה ותל את בן ותקרא את שמו ראו בן, כי היא אמרה, כי ראה השם בעוני, כי אתה יאהבני אישי. כלומר עד עכשיו, אישי איננו אוהב אותי. וגם הבן השני, כי שמע השם כשנואה אנוכי, וגם הבן השלישי הפעם ילווה אישי אליי. אבל זה לא עוזר. ובסופו של דבר, לאה לא מצליחה להשיג את אהבתו של יעקב, כמו של רחל זוכה לאהבה הזאת. ואז, מי שקרא את הטקסט ברגישות, וכתב לא מעט על המקרא הזה, הוא אהוד מנור, ואז הוא כתב את השיר הזה, שהוא עושה מהפכה בסיפור. תודה. Thank you.
התוכנית הבאה. ותראו מבוליום. ביצוע יפהפה, מתוך איזה כבר נולד משהו. אנחנו מכנים את השירים מסוג זה כשירי פיצוי, שאדם בא בלי מחויבות לטקסט, הוא קורא אותו כספרות, והוא מרגיש לא נוח איתו, והוא מחליט לתקן את הטקסט. צירו מה עשה כאן אהוד מנור. את אותו הבוקר לא יש כך, כשתמד רושך בתוך הקו. למה? כי פתאום גיליתי שאת לא את, אז בטח אמרתי כמה מילים. אור השמש על האוהל נח, וראשי הלום שחר, כפי שאמרת. כשלחשתי באוזנך את שמה, רחל, איך היה? את ידיי אספת ביד קרה, בדמעה אחת חמה, אל כפות ידיי להשרה. אבל אני, גם אותך אני אוהב. הנה ימים רבים חלפו, ושתי ידיי יפו, ועינייך מה יפו. כך אומר פזקוני, שאין אלה הערקות. היא סבלה מהרוח, אבל הייתה יפהפייה. כעיני רחל, אני אוהב אותך לאה, גם אותך אני אוהב. אני אוהב אותך גאה. ובעצם אהוד מנור מתקן כאן את מהלך הסיפור, כי באמת הוא לא נעים. לא נעים לאוזן של הקורא, וזו גם דרך שאנחנו מראים לא מעט בקורסים, שמשוררים ישראלים, פזמונאים ישראלים, לפעמים לא מרגישים מחויבות, ומתקנים את הטקסט כפי תחושתם, כמו שעושה כאן במקרה הזה אהוד מנור, והלחן של צביקה פיק, אך, איזה תענוג, רק שיהיה בריא. חוגג 70 השנה אגב. תקדם. תודה. וכאן נוצר מצב הפוך. אם קודם לאה הרגישה לא אהובה, כאן כבר רחל מרגישה מאוד מאוד קשה. כי יוותר לרחל, כי לא ילדה ליעקב, ותקנה רחל ואחותה מתה ליעקב, אבל היא בנים. ואם אין, אני מתה. מכירים את אני מתה? זה המקור. אני מתה. זה המקור. לאני מתה. מאחר יעקב ורחל, ואומר, אתה חלקים אנוכי ישם ונמתם? והמדרש פה צועק על יעקב, ככה משיבים את המעיקות, ככה מדברים. היא צעקה מנבחי ליבה, ואתה... ובסופו של דבר הסיפור ממשיך לכך שמציע לו, אתה מוכן לקחת את בלהה? כן. אז אל תלת, בלהה היא שפחתי. אגב, יש רמז בהמשך סביר בראשית, שייתכן שבלהה וזלפה גם היו אחיות, היו חצי אחיות של רחל ולאה, זה בכלל מעשיר את הסיפור, הופך אותו לדרמה עוד יותר גדולה. ויוקח יעקב את בלהה, ומתוך כך שרחל לכאורה מגדלת את ילדי בלהה, אולי היא מרגישה קצת אימאית. יש גם איזשהו מחקר פעם על איזה הורמון, שנשים שלא מצליחות ללדת כתוצאה מטיפול בילדים, אולי מופרש איזשהו הורמון שמקדם, ולוואי שזה נכון, יש על זה שיח. בעולם הביולוגי, אם זה נכון או לא. והסיפור, הדרמה ממשיכה עד לכדי שהתנ"ך מתאר גם את מותה של רחל עם לידת בנה השני, בנימין, אבל מכאן ואילך רחל הופכת, מפסיקה להיות אשת יעקב, והופכת להיות האימא של כל עם ישראל. כולם מכירים את הסיפור המאוד מאוד דרמטי שהיה בהסכמי אוסלו לפני 26 שנים, כשהתגלו המפות שהגיש המזכיר הצבאי של רבין לרבין, שבעצם הוציאו את קבר רחל מתחום שליטה ישראלית והעבירו אותו לשליטה פלסטינאית במסגרת הסכם העברת הערים הפלסטינאית לשליטה עצמית, ואיזה הדברים הגיעו לאוזניהם של מנחם פרוש, האב של חבר הכנסת הנוכחי מאיר פרוש וגם של חנן פורט, ואז מסופר שמנחם פרוש רץ לחדר של רבין
לא דפק בדלת וצועק, ממו רחל, ממו רחל. או במילים אחרות, כולכם מבינים, מרוקאית, אמא רחל, אמא רחל, ואכן הירושלמרים, שהירושלמרים היו הולכים לקבר רחל, ברגל, שהיו צריכים לזעוק לעזרה. בוא נגיד ככה, הבריטים עשו פחות דרמה מיהודים שבאו להתפלל בקבר רחל, מאשר ניסו להתפלל בכותל או לעשות פעולות מסוימות בכותל. אז התרגלו ירושלמרים ללכת לקבר רחל, ללכת לבית לחם, 2.5 קילומטר ממאה שערים, לא נורא, אפשר ללכת. הפכה להיות רחל הדמות של האם האולטימטיבית. מי הפך אותה לכזאת? האם שתפילותיה נענות, ובכן לא פחות ולא יותר, זה התנ"ך בעצמו. ירמיהו. התנ"ך בעצמו הופך את רחל לדמות שתפילותיה נשמעות. נשמע קודם את השיר המופלא של עידן רייך על המופלא, ואחרי זה נדבר על הפסוקים. קצת חזק. זה קצת חזק. להניח קצת. להניח, להניח. כל אחד מהתקליטים של עידן רייכל יש לפחות שיר אחד שמקורו במקרא. ברוך השם, וטוב שכך. אבל השיר הזה הוא לא סתם יסודו במקרא, אלא יש מאחוריו גם סיפור. לא תכננתי להיות אקטואלי, אבל הכל יוצא לי אקטואלי. השיר הזה נכתב על ידי רייכל ב-2008. למה? למי בעצם כותב רייכל את השיר הזה? בואו נקרא את המילים. כי בלילה שלטך נודדת, וכל חלום הוא למורה. איזה, למי נודדת שנתה בכל תנועה ובכל חלום? מדינה. של? מדינה. המדינה שלנו, כן, יש לה סיבות למדודי שינה. אבל לא, מדובר כאן על אם, אמא, שלא מצליחה לישון בלילה. עטיה זאת אוזנך לשקט, כל חסד רחמים עוד יעלה, הנה הוא בא. שאלו אותי דן רייכל, למי כתבת את השיר הזה? ב-2008. אומר רייכל לכל האימהות שהבנים שלהם אינם. הוא התכוון לשש אימהות בתקופה ההיא. הוא התכוון לאימא של שלושת הנהדרים סולטן יעקב וזכרה באומל בצורה, לא הצלחתי לעצור את הדרשה באותה שבת מרוב התרגשות. להחזרת גופתו השם יקום דמו, כן? הוא לא הוחזר חי, אבל הוא הוחזר. שלושת הנהדרים סולטן יעקב, רון ארד שנעלם ב-85, גיא חבר, חייל תותחנים שנעלם ברמת הגולן ב-97. המשפחה שלו הציעה 10 מיליון דולר פרס למי שייתן מידע על מה קרה לו.
וגלעד שלי, שכבר שנתיים בשבי חמאס. היה מאוד חכם עידן, לא אמר, אמר, לא קטעתי את זה רק לאמא של גלעד שליט, זה היה מאוד באותה תקופה, השיח להחזיר את גלעד, כן? הילד של כולנו, ובעדינותו הוא אמר, אני כותב את זה לכל האימהות שמחכות לילדים שלהם. במה משתמש רייכל? הוא כמובן מתבסס לגמרי על ירמיהו הנביא, שהוא זה שהפך את רחל לאם שתפילותיה נשמעות. הוא אמר השם, ירמיהו למד א', הפטרת ראש שנה, קול ברמה נשמע נהי בכי תמרורים, רחל מבכה על בניה, כי מענה להנחם על בניה כי איננו. והמדרש חייב לבאר פה למה דווקא רחל ועל איזה בנים מדובר. והמדרש באמת אומר, בראשית רבה המדרש השני שלפניכם, פה הטקסט השני, מראה ויעקב אבינו לקבור את רחל בדרך אפרת, במילים אחרות, למה לא המשיך את חברון, היכן שקבורות האימהות האחרות? אל הצפה, יעקב אבינו שהגלויות עתידות לעבור שם, לפיכך קברה שם כדי שתהיה מבקשת עליהם רחמים. כלומר, רחל היא דמות שגם אחרי מותה היא מתפללת ותפילותיה נשמעות, ולכן ירמיהו אומר שהקדוש ברוך הוא עונה לתפילותיה ואומר, כשיעברו פה הגלויות, נצרף פה את המדרש לתוך הטקסט, אז מניק הולך מבכי, כי אני מבטיח שישובו לגבולם, ויש תקווה לאחריתך, ישבו בנים לגבולם, ומשתמש רייכל, ולא רק הוא, רבים אחרים, אבל הוא מהצד החילוני של השימוש בטקסט הזה, ומשתמש בטקסט הזה כלהגיד לאימהות, בעזרת השם ישובו לגבולם, גלעד לפחות חזר. אבל אם כן ירמיהו פה, פותח לנו פתח לתהליך שקרה אחרי זה באמת בעולם המדרש, שהפך באמת את רחל לדמות שתפילותיה נשמעות. ואת הזכרת קודם, אני עצרתי אותך, ועכשיו זה יכול להגיע. למה? מה דווקא רחל, וגם אחרי מותה, תפילותיה נענו? וכאן מגיע באמת מדרש הסימנים. המדרש המפורסם, שאומר שרחל חששה שאביה יחליף אותה עם לאה, כי היא הכירה את מנהגי המקום, ובעצם אנחנו כולנו עוד היינו בצבא בתקופה של סיסמאות, היום כבר אין. כי פחדנו לראות אחד על השני בלילה. היא נתנה לה את הסיסמה שיעקב נתן לה. למה עושה זאת רחל ונותנת אליה את הסיסמה? כדי שכשיגיע הלילה והיא חוששת שזה יקרה, שלאה תגיד, כן, זו הסיסמה, זו אני רחל. אגב, סטודנטים צעקו עליי, במשך שנים צועקים עליי, מה? את, רחל, דואגת לאחותך יותר מאשר לבן זוגך, לאהובך? וזה היה משפט מאוד מאוד חשוב. סטודנטים אומרים לי את זה כל שנה. מי אמר אבל שהוא היה אהובה? הוא אהב אותה, אוקיי. לא יודעים אם היא אהבה אותו. אכן, ייתכן. מעריך שכן, במשך השנים נוצר ביניהם קשר, ולו רק כדי לשמר את הרעיון שאמרתי קודם, שנצאו ביחד למראה, אז לא תקחי לי את זה. בכל מקרה, רחל הופכת להיות באמת הדמות, הדמות המתפללת, הדמות שתפילותיה נשמעות אפילו אחרי מותה. הגלויות יעברו דרך קבר רחל, אגב, לא הגיוני, הרי הולכים צפונה לבבל, למה שיעברו דרומה דרך בית לחם, וזה גם לרומה, למה שיעברו דרך בית לחם? אה? נו בסדר, לא עשו דשו את זה. לא, גלותי, בכל מקרה אין סיבה לעבור דרומה דרך קבר רחל, ובשיעור אפשר לדבר על זה. ובכל מקרה רחל הופכת להיות באמת הדמות האולטימטיבית, הרבה מאוד שירים ולחנים נכתבו סביב ירמיהו למד א', כדמות המתפללת שתפילותיה נשמעות. ועד היום יש תפילה מיוחדת שמגיעים לקבר רחל, תפילה מיוחדת שאנשים אומרים כשמגיעים לקברה, ותמצאו אותה על הכניסה לקבר רחל. או בכניסה התכוונתי למבצר רחל. כן? בכניסה למבצר. אבל כשצהל חזר לשם לפני 52 שנה, הוא חזר והוא ראה בדיוק את מה שהיה בגובלן בבית של סבתא, נכון? היה לכם גובלן על הקיר? הנה, הגובלן לכולם היה את הגובלן המקורי של קבר רחל, אפשר להשמיע. ושמוליק רוזן, בתקווה שהבנתם את הרמז, זיכרונו לברכה, התרגש כל כך וכתב את השיר המאוד מפורסם הזה. אלו שומעים.
טבריה בדרכים עולה מירושלים ורחב המרזל שואף ונראה ועם שלם מביט מביט בך כחולם כנפי פלדת חגות חגות מעט ועיר להם וגם כמובן שמוליק רוזן הנפלא הגיע לירמיהו כמובן בבית האחרון מניק הולך אחל, מניק הולך מבכי כי שוב לא נלך אחל ועד שוב לא תלכי שוב לא נלך אחל מני שדבות נפלכם ברצוני לסיים בסיפור או בשיר של ברחובנו הקד בירושלים גר לו אדם שכולכם מכירים אותו אך הוא כל כך צנוע וענב שלא כל כך מקבל את המקום הראוי לו וזהו ידידי אהובי דודו ברק כולכם מכירים את דודו ברק כי הוא הגיש תוכניות גם ברשת ב' וגם בגלי צה"ל שנים רבות הוא כתב 400 פזמונים כולם הולחנו אין בישראל פזמונאי שכל שוריו הולחנו כולם אבל הוא צנוע וענב הוא לא בריא גם הוא בן 71 הוא גר בירושלים והוא כתב שירים נפלאים, אתם מכירים אותו. תסתכלו אחר כך מה הוא כתב, תדעו שאתם מכירים אותו. ואם פתחנו בכחכות רחל לדודה, הוא באמת מחבר לנו שוב את רחל של התורה ורחל של הכנרת, שמתחברות שתיהן כי שתיהן דמויות מופת בעיניו. הוא מספר, הוא כתב גם את השיר דרך ארץ השקד, מכירים? הוא סיפר שהוא כתב את השיר הזה, כשהיה בכיתה ה' בתור פעם ראשונה יורד לכנרת, אם אתם זוכרים, כשעוברים את קרני חיטין, ופתאום הכנרת מתגלה ברוב יופייה, הוא כל כך היה נרגש שהוא כתב את השיר ההוא, שהוא אומר שהיה השיר הראשון שהוא כתב, לא הראשון שהוא לחן, הוא לחן ב-75, אבל הראשון שכתב, כילד, כילד בכיתה ה', מספר שהוא כתב את השיר הזה, וגם השיר הזה, אין לי ביצוע טוב, אין לי ביצוע טוב שלו, ויש לי ביצוע, עדיין שיר מאוד מאוד יפה, הלחן שוב של אפי נצר חברו. בבקשה. שדרת התמר שוב
שני מאמרים כבר כתבתי על יורם תיארלב והתנ"ך. כרגע נכתב מאמר על דודו ברק והתנ"ך ועל אהוד מנור והתנ"ך. דודו ברק הוא מאוד מאוד תנ"כי, מאוד מאוד תנ"כי, וגם, ומה שרציתי להראות גם, ומקווה שיבריא ונוכל להביא לו את המאמר. בכל מקרה, התהליך הזה של לחבר את התנ"ך אל הזמר העברי הוא תהליך שקיים, רק צריך לחשוף אותו. והוא קיים מאוד מאוד מאוד. תניה מתן גם עשה את זה לא מעט. מה? נעמי שמר. אז אם שמת לב, לא אמרתי ב-41 הדקות שאני כאן אף מילה על נעמי שמר. כי כולם יודעים רק על זה. אה, בסדר. תיארלב ודודו ברק ואהוד מנור פחות יודעים. זה בדיוק הרעיון. אז אנחנו מסיימים פה עם תמונתה של קבר. קברה של רחל המשוררת, ופתחנו, בתמונה נמצאת בקיבוץ רמת רחל, אופלה, אם שמתם לב או לא, של, כמובן שהקיבוץ נקרא רמת רחל בגלל שהוא צופה פני בית לחם, הרי ממש ממש סמוך ונראה לבית לחם, אפילו הם צריכים לקרוא מגילה כמו בית לחם. וזו כאין דמותה של רחל אמנו, וכך חיברנו את כולם. אני מודה לכם על ההקשבה, שיהיו בשורות טובות, ושלום רב לחיילנו. תודה. תודה רבה על העזרה. תודה רבה. תודה רבה ליוסף פריאל, אני שמח לחתום את הכנס, יהיו בטוב, ולהתראות. תודה.